היום קצר לשבת קודש, פרשת השבוע. שבת קודש הוא אנחנו מסיימים את חומש המויס וקוראים את פרשת פקודי. אלה פקודי המשכן, משכן הוא עדוס, אשר פוקד על פי מוישה, עבוד הסלווים ביד יסומר בן אהרון הכהן. רש"י כותב שתי דרשות על הפסוק הזה. אחד משקף את מידת הרחמים, והשני מידת הדין. משכן הוא עדוס, כותב רש"י, עדוס לישראל שוויתר להם הקדוש ברוך הוא, על מעשהו עגל שהרי השרה שכינתו בתוכם. ואין לך עדוס גדול למזו שהקדוש ברוך הוא ויתר על חטא העגל, אחרת לא היה משכין שכינו סוי ביניהם. רש"י משתמש בלשון של ויתור. אלה פקודי המשכן, משכן הוא עדוס, כותב רש"י, שתי משכנות, שתי פעמים, רמז למשכן שנשמשכן בשני חורבונים על אבוינו יסיים של ישראל. מה לשון נתמשכן, משמע מלשון משכון. גם לשון שרש"י ויתר להם הקדוש ברוך הוא, בדרך כלל מוותרים על חוב. אדם חב לחברו, אם זה כסף, אם זה שירות, אם זה דבר אחר, ופלוני מוותר. חמשת הפרשיות האחרונות בחומש המויס, וזה החלק המרכזי של חומש המויס, עוסק במשכן וקהילוב. נצטווינו שוב ושוב, כמדומני. תרומת תצווה, זה הציווי על עבודת המשכן, על הקומס המשכן שלפני חטא העגל. ויקל פיקודי אחרי חטא העגל. חטא העגל זה בפרשת כי תישא. אמרתי פעם משל מה הדבר דומה. יהודי יש לו ילד שלומד בחדר, והמלמד מספר לאבא דברים כל כך נפלאים על הבן שלו. לומד בהתמדה רבה, נוהג בדרך ארץ, פאר הכיתה. ואבא כל כך שמח שהוא החליט לקנות לבן שלו מתנה גדולה, משהו יוצא מן הכלל, יוצא מגדר הרגיל. הוא הולך לחנות, קונה לו שס פנינים או מתנה גדולה. לדאבון ליבו, טרם נתן לילד את המתנה, והמלמד מבשר לו בשורה לא משמחת, שהילד משום מה ירד, כבר לא לומד כל כך באסמוד, רב עם החברים שלו בכיתה, משהו קרה לו. ואבא שבור הלב אומר למלמד, אז הוא יחזיר את השס לחנות, אולי הוא יחזיר לו את הכסף. אומר לו הרב, חבל, חבל, חבל. טוב שאתה עדיין לא נתת לו את המתנה, נוכל לנצל את המתנה, לתת לו תמריץ, לעלות שוב על דרך היושר. תספר לו שקנית לו שס, שבאם הוא יחזור להיבחן, אם הוא ילמוד בהתמדה, אם הוא יחזור למידותיו הנפלאות, אז תיתן לו את המתנה, תנצל את זה לחזק אותו, לעודד אותו, אל תחזיר את זה לחנות. אז בפרשת תרומת ניצבה, נצטווינו על עשיית המשכן, על קומס המשכן לפני חטא העגל, היינו ראויים לו. זה היה מובן מאליו. ויוסי לי מקדש ושוכנתי בסויכום. יצאנו ממצרים, קיבלנו תורה כדי שהשכינה תשרה בינינו. אבל אז קרה אסון, חטא העגל. והקדוש ברוך הוא חוזר ומצווה. עשו לי משכן. ויתרתי לכם הפעם, משכן עדוס, קדוש ברוך הוא ויתר, אבל המשכן הזה מותנה בתנאי, תלמדו בהסמודה, תשמרו על מצוותיי, תתחזקו, ואז תהיו ראויים להשרואס השכינה.
וכאשר חזרנו וחטאנו, חרב הבית. אבל זה כמו משכון. אנחנו חייבים לקודש ברוך הוא, והקודש ברוך הוא לוקח משכון. והקודש ברוך הוא מתחנן, כן דלך, כן דלך. תהיו ילדים טובים ואני אחזיר לכם את בית המקדש. זה כאילו חייבים אנחנו חוב לקודש ברוך הוא, והקודש ברוך הוא נורצה. תפרעו את החוב, וכאשר אדם פורע חוב, הוא מקבל בחזרה את המשכון. אמנם בית המקדש חרב, אבל הוא עומד מוכן בשמיים. יש מזבח של אש למעלה, יש בית המקדש של אש. הקודש ברוך הוא לוקח משכון, והקודש ברוך הוא חפץ, תשלמו את החוב, ואני אחזיר לכם את המשכון. תהיו ילדים טובים, ואני אוותר לכם, כשם שוויתרתי על חטא העגל, והשריתי את שכינתי ביניכם, כך, תבקשו סליחה, תהיו ילדים טובים, תחזרו ללמוד בהסמודה, אני אוותר לכם, ותקבלו בחזרה את המשכון. כאשר אנחנו מסיימים חומש המויס, והלב מתמלא געגועים לימי התפארת, כאשר בית המקדש עמד בתפארה על ראש ההר, והקודש ברוך הוא השרה שכינתו בקרבנו. יהי רצון שהקודש ברוך יחזיר לנו את המשכון שנתמשכן באבינו יסיים של ישראל, ונזכה שוב לבית המקדש של אש שירד מן השמיים. שיבונה בית המקדש במהרו וימינו, ושן חלקנו בשרו שכו ושם נעבוד חו בירו כי ימי אילום, וכשונים קדמוני יויס במהרו וימינו אמן. גוד שבת, שבת שלום לכולם.